טוב, שומעים אותי? טוב, קודם כל שלום לכולם, ועדיין בוקר טוב, תודה רבה שבאתם. היום בפאנל אנחנו מארחים כמה מהפלטפורמות הגדולות בתחום, כל אחת מומחית בתחום שלה, ובעצם תציגו לנו את הקשר שלהם לתוך עולם התשלומים. אנחנו בעצם היום נדבר על גופים ועל פלטפורמות, גופים לא פיננסיים במהות שלהם, ובכל זאת בחרו לעשות איזשהו שינוי ולהתמקד בתחום של פיימנטס ותחום של שירותים פיננסיים, כאלה ואחרים. התחום הזה הופך להיות הרבה יותר מרכזי עבורם, למרות שזה לא המיין ביזנס שלהם. אז בפאנל היום אנחנו ננסה בעצם להבין מי אלה הגופים האלה, ולמה בעצם נכנסים לתוך העולם של התשלומים והשירותים הנוספים. יהיה איתנו בפאנל עמית סגיב מוויקס, מנהל משותף בוויקס פיימנטס. תהיה איתנו גוני נוי מאובר, מנהלת בדרום אירופה, קדמה את כל התחום של התשלומים. וגם שני מלבין מפייבר, מנכלית פייבר עסקים וראש אסטרטגיית התשלומים של פייבר. שנייה שלפני שניכנס לעולם שלנו של הפלטפורמות, נדבר רגע על Money 2020, אני בטוח שכולכם שמעתם על הכנס, על הפלטפורמה הזאת, היא בעצם הכנס הגדול בעולם לנושא של פינטקים, לנושא של גופים וחדשנות בתחום של התשלומים. תוך Money 2020 בעצם מדברים גם על עולם התשלומים הנוכחי, וגם אני חושב שאולי איפשהו יותר חשוב גם על החזון ואיפה שמערכות התשלומים ובכלל פיימנס ושירותי תשלום הולכים בעולם. אז בחודש שעבר היה כנס של Money 2020 באמסטרדם, ולעודד סלומי ראש המחלקה יצא להשתתף בתוך הכנס הזה, והיה לו הזדמנות גם לדבר עם המנכ"לית של Money 2020 ולדבר על הנושא של הפלטפורמות של התשלומים, ואותם נושאים שרלוונטיים לפלטפורמות האלה בעולם רלוונטיים גם ל פלטפורמות בישראל, את אותם סוגיות שהם מתמודדים איתם. ובתוך ההזדמנות הזאת של הדיון, יצא לעודד גם לשוחח עם טרסי דייביז, הנשיאה של הכנס, וגם לדבר עם ולראיין את דניאל מרוביץ' מפינטקס את booking.com, בנוגע לעולם של הפלטפורמות והתפקיד שלהם, ומה הם עושות בעולם התשלומים. אנחנו נראה סרטון קצר של עיקרי הדברים, ולאחר מכן אנחנו נתחיל את הפאנל עם החברים. Okay. So good morning, welcome to Money 2020 Europe here in Amsterdam. I'm delighted to be hosting you this morning, Oded, with Bank of Israel here at Money 2020 Europe in our studio. We're delighted to lend it to you. I know you've got an interview coming up in a minute with Daniel Maravitz from booking.com. Yes. And you're using this as I think we're being beamed into your conference, which is coming up in a couple of weeks. So yes. I'm kind of appearing at our conference into your conference. Yes. So thank you for that. Thank you for making it possible. You know, we've got more than 6,500 people here for the next 3 days. We've got 350 speakers, 170 sessions, 90 countries, 2,100 plus companies. So, you know, the thing about the ecosystem of money is it just gets bigger. You know, we've seen the banks and payments and fintechs like, you know, booking.com and, you know, embedded fintech brands. And there's just so much to talk about. You know, we really appreciate the opportunity to come here and learn about the new market trends, all the changes that we see every year. It's never the same conference. Feels like several years between conferences. You know, now we have sessions on the advances of crypto and stable coins and CBDCs, which I think weren't quite the conversation before. And you always give us an opportunity to learn and as regulators to understand what we need to prepare ourselves for. Yeah, I mean, there's a lot of regulators speaking here this week. I know you've got regulators coming to your event. I mean, we've got the FCA here. We're hearing about Euro Digital. We're hearing about New Era, the British pilot. I know you've done a lot of work on that. You know, there are 90 CBDCs being discussed around the world, 9 launched. So, you know, it is that will be a hot topic here. Crypto, you know, cross-border payment. We're never short of things to talk about, as I'm sure it'll be the same. So, absolutely. I wish you all the best for your conference. I'm sorry I can't be there in person, but I promise I will be there June 20th. So, So we will meet there at some point. We will meet there at some point. Thank you very much. Appreciate it. Have a good rest of the show. Thank you. Thank you. You too.
So, hi everyone, shalom lekulam. אנחנו פה עם דניאל מרוביץ. Daniel, thank you for joining in this fireside chat. Daniel is the global head of fintech at booking.com, and before that headed payments for booking.com worldwide. I think all of you out there in the audience probably use booking.com for travel, both in Israel and outside of Israel. And before booking.com, Daniel was at Deutsche Bank heading payments. So quite a long career in our space. I'd like to begin with the first question of, why are you here? Yeah. This is a conference about payments and technology for payments, and booking is a hospitality platform. Yeah. But no, thank you very much for the question. If I look, again, with that sort of broad view, what are the remaining mountains to climb in travel? I think a lot of them are financial. So there's financial friction for the traveler about when to pay and how to pay and which method to use. There are concerns and anxieties for travelers about, you know, using payment cards or sending payment information overseas, maybe to a place that you're interested to travel to, but maybe you don't feel so comfortable that they're going to handle your personal financial data well. And then on the other side of the ecosystem, on the supply side of the marketplace, you know, this is, you know, unless you're kind of in the equator, if you're, you know, in the northern hemisphere or the southern hemisphere, most travel is pretty seasonal, right? So, you know, in northern Europe, it's a big summer high season, not so much happening kind of January, February, and March. So as a business, how you manage those cash flow challenges and that cash management challenge is pretty tricky. And so what's happened for years is that the policies that hotels apply to the guest are often not about fear of cancellation, which is kind of what you feel as a consumer. Oh, this room is not refundable because it's so high demand. That can be part of it, but part of it actually is just cash management. You know, it's cash flow. They want to get paid today. So a non-refundable booking, you get paid today. A refundable booking, you don't get paid until the guest checks in. So the partner is dealing with their own financial friction and they're managing it through policy. Those policies aren't necessarily good for travelers. So complicated story, a long story, but I think our ability as a platform to, you know, intermediate those questions and get in the middle of the diametrically opposed objectives of bookers and hotels, of buyers and sellers, that's a really powerful place for us to add value and for us to make money and for us to add products and services that really matter to the ecosystem. And that means finance. It means embedded finance. It's core to really what our customers want from us. So I know you've been to Israel a number of times. Yes, for sure. I imagine that's also for personal reasons, but yes. Professionally, is there anything that Booking is doing in Israel? Yeah, so about 5.5-6 years ago now, we acquired a small company in Tel Aviv, which was in the artificial intelligence and machine learning space. And we've used that as a kind of kernel to grow from. So we've been growing and growing in that space. And so our kind of center of excellence for machine learning and artificial intelligence worldwide is really in Tel Aviv, which is probably not so surprising. It's not an unusual place for that to happen. But for Booking, I think it's, for the audience here that probably isn't aware, you know, historically we have been very, very, unlike really many other tech players, not just travel, but just, you know, amongst the kind of top 50 tech companies in whatever space, we have been very, very concentrated in Amsterdam. So the vast majority of our product and technology and design resources have been in Amsterdam since the inception of the company. We've had a lot of other functions around the world in customer service or partner services, people who work with supply side. But the engineering and design and product was really very focused on Amsterdam. And so that was a pretty big step for us in Israel. So really the only places today that are kind of at some scale are Amsterdam, Shanghai, which has historically been kind of localization for China and other Asian markets, Tel Aviv, and now we're starting to grow in other places. So we've started to grow just this year in London and in Bangalore. But we were in Israel 5 years before those other locations. So nice. Yeah, it's an interesting part of our story, I'd say. And what about core business? Do you regard Israel as a target market? Oh, for sure. I mean, look,
you know, we operate pretty much everywhere in the world that it's acceptable to operate from a sanctions perspective. We're one of the most global businesses on the planet. We've been in Israel for a very long time, and you know, it's a strong market for us. We operate domestically, but we're also bringing people into Israel and taking Israelis around the world. So, you know, of course, it's a fairly small country, but it's a country that travels quite a lot, and it's you know, at high socioeconomic levels. So, you know, pretty important market for us. So what do you do in the financial services space? Or maybe first let me ask about payments beyond just accepting payments, and then, you know, what you're thinking of, what you're already doing in financial services, and where you want to go with that. So maybe I'll just a little bit of kind of booking history, which is maybe interesting for the audience. So, you know, booking for many, many years, until about 6 years ago or so, unlike every other provider in the travel space, we actually didn't do any payments, which I know sounds really strange, right? How can you be an e-commerce giant that doesn't do payments? But really what Booking did was we operated as a very large scale marketing and distribution platform, but all of the payments were actually undertaken by the supply side. So, you know, we generated a booking, we generated a traveler that wanted to go to a, you know, a hotel in Herzliya. And that hotel actually managed the payments. Okay. And we got our commission as a kind of ex post facto. We invoiced the hotel, and at the end of the month, they would wire us our commission. That was the kind of flow. And that began to change a number of years ago for a variety of reasons. So I would say stage one for us in this journey was, you know, stepping away from the agents model and into the payments model. And now about a third of our business, a little bit more than a third, goes through the payments model as opposed to the agency model. And that's from a number that was less than 3% just 4.5 years ago. Wow. So pretty fast development. The second phase, I would say, are kind of the simple basic financial products, which are things like foreign exchange and buy now, pay later services, which we're adding at a greater and greater level across the market. And what's interesting is that certainly the FX story is one which is, you know, obviously important for travelers, but in some markets it's also important for partners. And that's something for the hotel side. That's something that we're also working on. And then I would say we're getting to the sort of stage three of that story. We just recently started a few months ago a group called, just the beginning of this year, we started a group called the Risk Products. And, you know, the idea is to do exactly what it says, which is to build financial technology products where we're managing or taking or packaging and selling off risk, whether it's cancellation risk or whether it's foreign exchange risk. You know, there are a lot of opportunities for us to take friction out of the marketplace by stepping into that risk. So that's a really exciting, I would say, next phase of our development. And is there anything in the future that you can share with us? Sure. And anything relating to wallets? Yeah, look, we think, you know, wallets are a key part. We operate a wallet today that's quite simple. And so kind of credits and discounts is something that we land into a wallet. We think, though, that, you know, travel is a social activity. So giving people the ability to kind of split the bill, to manage money between them. You know, we now have within the group Booking Holdings Financial Services. So it's an entity which we have a British entity with an FCA license and an Irish entity with a Central Bank of Ireland license, which will passport across Europe. And that Booking Holdings Financial Services entity will be the structure under which we undertake regulated activities for not just Booking.com, but across the Booking Holdings group. So these licenses are, what are they called? Yeah, these are e-money licenses. E-money licenses. Yeah, so we have the ability to hold and issue e-money. So essentially, if you wanted, you could offer additional financial services with the same license. Yeah, I mean, with an e-money license, of course, you need authorization product by product, but the e-money license essentially gives you kind of quite bank-like capabilities, minus the ability to offer consumer credit or to offer interest-bearing accounts, but gives you quite a lot of flexibility beyond that. Okay. So it's a pretty big step for a travel company. Yes. So one last question. Sure. What would it take for Booking.com to be interested in offering these types of innovative financial services in Israel? Yeah.
Look, I would say the first thing is, you know, we are an extremely, excruciatingly data-driven company. So I always make the joke that at Booking.com, we're uninterested in good ideas. We're interested in good experiments. So can we design an experiment to prove a hypothesis? And that's how we make a lot of product decisions. As I said, Israel is a pretty robust market for us. And so, you know, we'll always be led by the data. You know, of course, from a regulatory perspective, you know, having regimes that we can work with from a regulatory perspective that are kind of friendly to, let's call it, embedded finance fintechs, which is kind of how we think of ourselves. You know, we think at Booking.com that we are building the largest embedded finance organization in the world, connected to a top 10 e-commerce player, you know, regardless of category. And I think, look, in Europe and in the UK, which obviously has a very European, although post-Brexit, not Europe, but a very European-flavored regulatory structure, you know, there is a lot of flexibility and willingness to work with kind of merchants that want to operate within financial spheres. And I think, you know, Israel as, you know, as the startup nation and certainly the cybersecurity nation and increasingly kind of a fintech nation, we would love to see from the Bank of Israel, you know, a willingness to work with embedded finance and to establish structures which are, you know, which are friendly and flexible for organizations that want to operate in finance but are not traditional, you know, financial players. Okay, so we will certainly take that... Take that challenge, and we will work on it. And I really appreciate the insights that you're sharing with us. And we look forward for when you visit Israel next. Maybe Great. We can have a physical meeting in person with some of the people who would make love these to. Decisions. Yeah, I am very sorry not to be with you in person. But we'll try to fix that sin in the not-too-distant future. And hey, we always have Money 2020 to see each other again. Indeed. Take care, everybody. Thank you very much. Thank you. האם אני יכול לקרוא לבמה לנציגי הפאנל? טוב, אז קיבלנו קצת רקע, ראינו קצת תמונה של מה שקורה בבוקינג, אבל בוקינג זה רק פלטפורמה אחת שמייצרת... את אותו עולם שדיברנו עליו, גופים לא פיננסיים, פלטפורמות גדולות שנכנסות לעולם של פיימנטס. אז בואו נקריא קצת את חברי הפאנל שלנו, ובעצם נשאל אותם בעצם, מי אתם? ומה אתם עושים פה? מה אתם עושים בעולם של הפיימנטס? עמית, בבקשה. שלום, נעים מאוד. שמי עמית סגיב. אני co-head של payments ו-embedded finances across Wix. אני פה קודם כל כי הזמנתם אותנו ואנחנו מאוד אוהבים את זה שבנק ישראל דוחף קדימה שינוי מאוד גדול בישראל וזה מבורך מאוד, אז כמובן שזה נהדר. ואני פה באיזשהו מקום כדי לייצג את היוזרים שלי שמגיעים מכל העולם עם צרכים מאוד מודרניים, ובעצם אנחנו כפלטפורמה או כמערכת הפעלה של העולם הדיגיטלי העתידי, אנחנו פה כדי לפתור להם את הבעיות שנבנו במשך שנים במערכת הבנקאות, ואנחנו עושים את זה בהתבסס על המון דאטה, כמו שהחבר פה מבוקינג אמר, ובעצם באיזושהי גישה מאוד פנאטית, שהתפקיד שלנו הוא לאפשר כמה שיותר, לפתוח כמה שיותר, ולהגביל כמה שפחות, וזה מוכיח את עצמו מאוד בשטח. זהו. שני. היי לכולם, אני שני, אני מובילה את האסטרטגיית תשלומים בפייבר, הצטרפתי לשם לפני 6 שנים, והקמנו בעצם את כל מערך התשלומים של פייבר. מי שלא מכיר, פייבר זה פלטפורמה שמחברת בין פרילנסרים בכל העולם לעסקים, לאנשים שרוצים לרכוש שירותים דיגיטליים. השינוי שהבאנו לעולם הוא בעצם שאנחנו אורזים את השירותים הדיגיטליים כמוצר ומאפשרים בעצם ליסטינג של שירותים שמקלים על תהליך הקנייה. אנחנו עושים בעצם דמוקרטיזציה של עבודה של פרילנסרים בעולם, שהיום אם אתה פרילנסר ואתה מציע את השירותים שלך, אתה עושה את זה בצורה לוקלית, ובעצם הפלטפורמה מאפשרת לפרילנסרים מכל מקום למכור את השירותים שלהם, אם יש לך סקיל מסוים, זה לא משנה מה הדת שלך, מה המגדר שלך, אתה יכול בעצם לעבוד עם עסקים בארצות הברית, באירופה, בכל העולם, בצורה קלה ופשוטה, וכנה לעסקים קטנים שקמים, שעוד אין להם תקציבים להשקיע בפרסום,
או בגרפיקה, יש זה תחומים שיש בהם עלויות מאוד משמעותיות, בעצם להוריד את החסמי הכניסה האלה ולאפשר לכולם לעשות אינטראקציה ביניהם במחירים שהם נוחים, בווריאטי שהוא גדול. מה שמיוחד בפלטפורמה היא שבעצם היא מכסה המון המון ורטיקלים, אנחנו לא מיוחדים לוורטיקל מסוים, ואנחנו מאפשרים בעצם את כל החסמים של פרילנסר במדינה רחוקה, לקבל תשלומים, להסתכר בצורה נורמלית ולתת כמובן את השירותים שלו across the board. לאחרונה אנחנו נכנסים יותר לעולמות הביזנס, אני גם מובילה את היחידה העסקית של פייבר ביזנס, ואנחנו בעצם עולים up market ורוצים לשרת גם עסקים, ואנחנו מבינים שעולם העבודה הולך ומשתנה, ויהיה יותר עבודה עם פרילנסרים בצורה של צוותים שהם גם אין-האוס וגם של פרילנסרים, ואנחנו בעצם רוצים לאפשר גם אמצעי תשלום שהם יותר B2B, אז גם לעולמות האלה אנחנו נכנסים לאחרונה. תודה רבה שני. גוני. גוני נוי, אני מובילה את הפעילות של אובר בדרום אירופה. נגיד כמה מילים על אובר. זו חברת שיתוף נסיעות, הפלטפורמה שלנו מחברת בין נוסעים לבין נהגים, ואנחנו פעילים בלמעלה מ-70 מדינות בעולם היום. 70 מדינות זה קרוב ל-70 רגולציות, גם רגולציה על תחבורה וגם רגולציה על payment. כדי להבין את הסקייל, יש לנו 115 מיליון נוסעים פעילים בפלטפורמה כל חודש. כל יום מתבצעות בפלטפורמה 20 מיליון נסיעות. 20 מיליון נסיעות שבהן נוסע משלם עבור הנסיעה, והתשלום מועבר לנהג שמקבל את הכסף עבור הנסיעה. זה עסקאות שמבוצעות במאות אמצעי תשלום ובעשרות מטבעות שונים. אני אגיד עוד מילה על התהליך, האבולוציה שאובר עברה בפיימנט. כמו שאתם מבינים, כל נסיעה היא בתשלום, ולכן פיימנט היה חלק אינטגרלי מהשירות שלנו מ-day one. זה לא משהו שצמחנו בתוכו, אבל כן צמחנו עם הגישה שלנו לפיימנט. אם בעבר, כדי להירשם לאפליקציה אפילו, הייתם צריכים כרטיס אשראי, הבנו שכרטיס אשראי זה משהו שמהווה חסם לשימוש בשירות שלנו. ולכן היום הגישה לפיימנט היא מאוד מאוד לוקלית, בין אם זה אורוגוואי, בין אם זה ניגריה, בין אם זה איטליה, כל מדינה שאנחנו נכנסים אליה, אנחנו קודם כל לומדים את אמצעי התשלום המקומיים, הפופולריים שם, ומתאימים את עצמנו אליהם. זה רלוונטי במיוחד, אגב, לאוכלוסיות שאין להן גישה לשירותי בנקאות, בין אם זה נוסעים שרוצים גישה לתחבורה ואין להם כרטיס אשראי, בין אם זה נהגים שרוצים להתפרנס על גבי הפלטפורמה ואין להם חשבון בנק. אז אם פעם כרטיס אשראי זה משהו שאנחנו צריכים כדי להשלים נסיעה, היום החשיבה על payments היא איך זה הופך לאמצעי עבורנו להדגיש את השירות. תודה רבה. אם התחלנו קצת לדבר על איך התפתחתם או איך התחלתם מתוך הפיימנטס, אז אם אנחנו בעולם של להתפתח, מתוך הפיימנטס מתפתחים לשירותים פיננסיים נוספים. אז אני חושב שמאוד יעניין אותנו לראות איזה עולמות נוספים מתוך הפיימנטס אתם בעצם עוברים, ואיזה שירותים פיננסיים כאלה ואחרים אתם מספקים ללקוחות שלכם. שני? אוקיי, אז באמת פיימנט זה משהו שהוא תהליך שעובר אבולוציה ארוכה מאוד. אם פייבר התחילה לפני 6 שנים רק לסלוק בדולרים, אז אנחנו סולקים בכל המטבעות, אנחנו כמובן מאפשרים את כל הנושא של ה-FX בתוך הפלטפורמה, כמו שגם בוקינג ציינו בסרטון קודם. הקומיוניטי של הפרילנסרים, שהוא קומיוניטי שאנחנו מאוד מאמינים בה, ואנחנו רוצים מאוד לאפשר לפרילנסרים להבין שפייבר זה הבית עבורם לכל דבר. הכנסה של פרילנסר הוא משהו שהוא מאוד תנודתי מחודש לחודש, וגם לדבר הזה אנחנו מתייחסים וחושבים איך לתת להם פתרונות. וכל ההתנהלות הפיננסית של פרילנסר בעצם, אם זה ביטוחים או פנסיות, זה גם עולמות שאנחנו שוקלים להיכנס אליהם. כרגע ברמה שמה שיש לנו היום, אנחנו בעצם מאפשרים קלירנס מהיר יותר לכספים, לקומיוניטי שאנחנו מכירים אותם, יש לנו הרבה טראסט מולם, וכמובן מקדמות על חשבון הכנסות עתידיות. זה משהו שאנחנו, זה גם כן תחום שאנחנו, שהוא פיננסי ואנחנו נמצאים בו. תודה רבה שני. גוני? אז בין מה שמנחה את האסטרטגיה שלנו, גם בתחום של פיימנטס וגם שירותים פיננסיים, בצד הנוסעים, איך אנחנו מנגישים שירותי תחבורה ליותר אוכלוסיות, ובצד הנהגים, איך אנחנו הופכים את הפלטפורמה להכי משתלמת עבור הנהגים, המקבילה לפרילנסרים שנוהגים על גבי הפלטפורמה. אני אתן שתי דוגמאות לאיך עשינו את זה. בצד הנושאים, למשל, כשעובדים ב-70 מדינות,
יש מדינות שבהן קש מזומן, זה עדיין מציע את השלום המרכזי. אצלנו, אגב, תמיד יש אינטראקציה בין הנוסע לנהג בכל טרנזקציה. אז למרות העובדה שחלק מההצלחה של אובר היא העובדה שהפכנו את עולם הפיימנטס למשהו שקורה מאחורי הקלעים, נכון, מי שנסע פה באובר, פותח באפליקציה, לוחץ על כפתור, נוסע, נכנס לרכב, יוצא, אתם אפילו לא צריכים להקדיש מחשבה לעניין התשלום, וזה היה חלק מהקסם, זה היה ונותר חלק משמעותי בחוויה של הנסיעה, זה גם מפחית את הריסק, את הסיכון, כמו ששני אמרה, מהנהג עצמו. אבל ככל שהתרחבנו, הבנו שזה לא מתאים לכל השווקים, והיום אנחנו פעילים במדינות שבהן מזומן, זה אמצעי התשלום המרכזי. לעומת זאת, יש לנו מדינות שבהן מאוד לא מקובל לשלם במזומן על נסיעה. יש לנו מדינות, כמו שהזכיר דניאל מבוקינג, שאנשים מנהלים את הפייננסס שלהם מתוך ארנק דיגיטלי. ואנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להנגיש את השירות אם אנחנו לא מתאימים את עצמנו לכל המשתמשים האלה. אני אתן דוגמה קטנה, באורוגוואי וצ'ילה הבנו שהדרישה לכרטיסי אשראי היא חסם לאוכלוסיות מסוימות להשתמש בשירות. עשינו שיתוף פעולה עם מרכד הפאגו, אחד מהארנקים הדיגיטליים הגדולים באמריקה הלטינית, לאפשר לנוסעים לשלם על הנסיעה דרך הארנק הדיגיטלי. זה הנגיש את הפלטפורמה לשני מיליון איש unbanked במדינות האלה. אני אתן עוד דוגמה מברזיל, דווקא בצד הנהגים. בברזיל, בהתחלה בכלל, כשנכנסנו לאמריקה הלטינית, שילמנו דרך העברות בנקאיות. עודד הזכיר הבוקר, שלושה ימים להעברה בנקאית. זה היה קר וזה היה איטי, והבנו שזה לא מה ששכנע נהגים שמשתלם להם לנהוג בפלטפורמה. חברנו לחברת פינטק בברזיל, שאפשרה לנהגים לפתוח חשבון בבנק דיגיטלי. כל נהג שיש לו חשבון בבנק הדיגיטלי מקבל את התשלום עבור הנסיעה מהנוסע מיד בסיום הנסיעה. איך שהוא משלים את הנסיעה, הוא רואה את הסכום. גם בחשבון הדיגיטלי, שהוא אינטגרטד עם האפליקציה של אובר. זה הגיים צ'יינג'ר. עברנו מתשלום שבועי איתי מסורבל יקר, לתשלום same day, לאינסטנט פיימנט. אז שתי דוגמאות לשירותים שהוא כל מה שמכווין אותנו, איך אנחנו הופכים את הפלטפורמה ליותר משתלמת לנהגים, איך אנחנו משלמים להם יותר מהר ומשלמים להם במקום שבו הם רוצים שאנחנו נשלם להם, ומצד שני איך אנחנו פוגשים את הנהגים, את הנוסעים במקומות שהם רגילים לשלם בכל מדינה. תודה רבה. עמית? מרתק. אצלנו צריך להבין רגע טיפה את האקוסיסטם כדי להבין את כל הצדדים. הרבה אנשים מסתכלים על וויקס כחברה לבניית אתרים, שזה בעצם הדבר שבאנו בתחילת הדרך ויצרנו. ויחד עם זה, מהשלב הראשון עשינו לעצמנו את הבילינג. זאת אומרת, הידע של הפיימנט זו כבר 12 שנה בתוך וויקס, across the world, across industries. יש לנו מלונות, מסעדות, אי-קומרס, מדריכי יוגה, עורכי דין, רופאים, ירקנים, you name it, הם יכולים לבנות את הצרכים שלהם אונליין, everywhere. זאת אומרת, הממדים שבהם הבעיה נמצאת הם מאוד גדולים, עמוקים או רדודים, תלוי בצורך הספציפי של היוזר. ובעצם היוזר מכתיב את החץ צפון. אז כשאתה שואל לאן אנחנו הולכים בעולמות של embedded finance, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה היוזר צריך. והיוזרים שלנו היום, בגלל הגיוון שלהם ובגלל המיקוד שלהם, העולמות הפיננסיים הם מאוד רחוקים מהם. זה לא הדבר שהם יודעים לעשות. הם יודעים לנהל חנות פרחים, נהדר. הם יודעים להיות מדריך יוגה הכי טוב בעולם. אבל הם לא יודעים לקחת הלוואה נכון. או הם לא יודעים לעבור ניהול כסף בצורה שסוגרת להם את החודש. בכל המקומות האלה, אנחנו עושים את מה שנקרא The Wix Way. אנחנו נכנסים ומסתכלים בצורה הוליסטית על הצרכים של הלקוח, תחת הסתכלות מאוד עמוקה על הנתונים. ואז בונים פרופילים של סיכון, ובעצם מאפשרים דרך ההבנה שלנו פעילות שלא קיימת היום בבנק. כשמגיע, אני תמיד נותן את הדוגמה של המדריך יוגה המגניב המקועקע שמגיע לבנק, והבנק לא מבין מה האוצר שהגיע לפתחו. כי הבנק לא יכול להסתכל על לידים, או על ה-SEO שלו. או על כמה האתר שלו מקנברט.
הבנק רוצה לראות מחירות, רוצה לראות את התחשיב החודשי שלך, להכניס אותו למחשבוני הניהול סיכון, ולהגיד, אתה זכאי לאוברדרפט של X. ומה קורה אם הוא בתחילת הדרך? ומה קורה אם הוא מגיע מחוסר סדר בהתנהלות הפיננסית שלו? זאת אומרת, יש הרבה מקום, ברגע שאתה נמצא בתוך הפלואו של היצירה, להבין את הלקוח מאוד טוב. ואז אתה יכול לפתוח לו דלתות, גם לכסף מהיר וכסף חכם. זאת אומרת, אנחנו ניתן לך הלוואה, אבל היא תהיה מוכוונת לערוצי שיווק. כי אנחנו יודעים שזה מה שיגדיל אותך. ואנחנו גם ניתן לך את הכלי שיווק, כדי שהכל יהיה באיזשהו closed loop, כדי שהאינסטנט הזה יקרה בו. עכשיו, בכל region, בכל מדינה, ובכל industry, יש מיליון פרמוטציות. התפקיד שלנו בסוף זה לקחת את הרעש, לסדר אותו בצורה שהיא מאוד נגישה, לכל מגזר, לכל אדם, לכל גיל. ראינו דוגמאות נהדרות בקורונה. באפריקה מוכר ירקות, שמוכר בסכומים שהיית אומר, למה אתה בכלל הולך לקראתו? זה מצחיק. אבל ככה אנחנו משנים את העולם. אותו מוכר ירקות התחיל למכור surprise vegetable boxes. עכשיו, הוא לא נהיה מיליונר מזה, אבל הוא בהחלט הצליח לחיות בתקופה של חוסר ודאות כלכלית אדירה בעולם, ובאזורים שבהם היציבות הכלכלית היא עוד יותר חלשה, חטפו שם את המגפה בצורה מאוד מורכבת, ובעצם אתה רואה את המקום של הפלטפורמות, את המקום שבו אנחנו מייצרים אלטרנטיבה אמיתית ולידית לאיך אתה מתנהל בעולם, איך אתה מגשים את החלומות שלך, איך אתה מגיע ליעדים העסקיים שלך, איך אתה מייצר סקייל לעסק שלך, ואז אנחנו מתחילים לראות דברים כמו individual businesses שהופכים לחברה עם סניפים, או מסעדה שפתאום מתחילה לנהל cloud kitchen, שזה המטבחים בלי הפרונט, רק בשביל דליברי. זאת אומרת, האבולוציה קורית עם היוזר, והצרכים הפיננסיים כל הזמן משתנים. אז יש שם הרבה עניין. קודם כל, תודה רבה. אני חושב שזה נתן עוד פרספקטיבה לחשיבות של הפיימנטס והשירותים הנלווים בתוך העולמות האלה. אם אני רוצה קצת להיכנס ולחדד פה, אני חושב שנתת תמונה מאוד יפה על הצורך של העסקים בשירותים האלה. אני רוצה רגע להסתכל על הצד שלכם, לנסות להבין רגע הפלטפורמות. איך הפיימנטס מהפרספקטיבה שלכם הפכה להיות כזאת חשובה? כמו שאמרת, הביזנס המקורי של וויקס, אובר, פייבר, בא מעולם אחר. מה גרם לשיפט הזה, שעכשיו הפיימנטס הפך להיות הדרייב של הביזנס שלכם? אני חושב שזה נקודה מאוד חשובה. אני חושב ש... לפחות אצלנו, השיפט של המודל העסקי מייצר שינוי במהות של הפלטפורמה. אתה הופך להיות פרטנר של הנהג, של הפרילנסר, אתה פרטנר שלו. זאת אומרת, הוא לא בא ושילם לך את $100, ומאותו רגע הוא בעולם משלו. אתה איתו בהצלחה או בכישלון. מה שמניע את החברות, את הפלטפורמות, להשקיע המון בהצלחה של הלקוח. כי once אתה בתוך ה-money flow, בתוך ה-payment business, אתה שמח כשהלקוח שמח, ואתה עצוב כשהלקוח עצוב. ולכן אתה עובד לקראת הדברים הנכונים. אז בעיניי הדרייבר הוא סקייל. זאת אומרת, you can reach איזשהו גדילה, כשאתה במודלים של פרימיום, וויקס נבנתה על מודלים של פרימיום, והם הביאו אותנו למקום שבו אנחנו בכזה ריץ' עמוק בעולם. אבל מאיזושהי נקודה אתה אומר, אני רוצה לדחוף עסקית ורעיונית ואת הוויז'ן קדימה. איך אני מגבה את זה במודל עסקי שמייצר את האינסנטיב לעסק? וזה האזורים של הפיימנטס. זה בסוף זה מנוע לאינוביישן. תודה רבה, עמית. שני? קודם כל זה ברור שפיימנט בתוך פלטפורמות כאלה זה חלק אינרנטי מהביזנס. אם אין פיימנט, אין קונברז'ן, גם אם יהיה לנו את הפרילנסרים הכי טובים, עם השירותים הכי טובים, ואת הבאר עם האינטנט הכי גבוה, אם הפיימנט לא עובד כמו שצריך, אז אין עסק. זה הנקודה הראשונה. והנקודה השנייה, אנחנו מבינים, כמו שעמית אמר, שכדי להגדיל הפרילנסרים, את היכולת שלהם לגדול, אנחנו צריכים לאפשר להם להגדיל את הביזנס שלהם ולתמוך בהם בכל מה שאנחנו יכולים.
ולכן אנחנו בעצם מאפשרים איזשהם שירותים תומכים, כדי שהפרילנסרים עצמם יוכלו לקחת עוד פרילנסר שיעבוד איתו, כדי לקחת יותר הזמנות, כדי לקנות עוד מחשב או עוד מקינטוש, אם אתה עובד בתחום שהוא יצירתי. גם כפלטפורמה אנחנו מבינים שאנחנו יושבים בעצם על המון המון דאטה, אנחנו יכולים לנהל את הסיכון יותר טוב, אנחנו יכולים בעצם לפתוח יותר חסמים שבנק לא בהכרח, כמו שעמית אמר, רואה אותם. אנחנו גם יושבים על הקהל לקוחות, אנחנו גם רואים את כל ההזמנות שלהם, אנחנו גם מכירים את כל היסטוריית התשלומים של הפרילנסרים שלנו, אנחנו יכולים לתת להם, לקחת עליהם יותר סיכונים, וכל הדברים האלה בעצם מאפשרים גם לפרילנסרים לגדול, גם לביירים לקבל שירות יותר טוב, ולנו כפלטפורמה להתרחב. תודה רבה, גוני. להצליח בשווקים שיש להם כזאת שונות, אנחנו חייבים להבין איך העולם הזה עובד בכל אחת מהמדינות, כמו שתימו לפני, זה ממש חסם ככה מאפשרים לנשפיק לפלטפורמה שלנו. אבל אני אגיד לא עוד שמעניין, בשנים האחרונות יש לנו תופעה שפיימנס הופך להיות אמצעי להשיג מטרות רוחביות של הארגון. אני אתן דוגמה מארצות הברית דווקא. מ-2014, אובר מציעה הלוואות למימון ליסינג של רכבים לנהגים. באוקטובר שנה שעברה, ב-2021, הכרזנו על שיתוף פעולה עם טסלה. טסלה מציעה 50,000 טסלות בליסינג לנהגים שינהגו על גבי הפלטפורמה של אובר, בתנאי מימון מועדפים. זה טוב לנהגים כי זה תנאי מימון מועדפים ועלויות הדלק שלהם יותר נמוכות. זה טוב לסביבה. וזה מקדם את אובר, את ה-sustainability commitments שלנו, להיות zero emission platform עד 2040. זאת אומרת, כלי הפיננסי הזה של הלוואות משמש אותנו כדי לקדם את מאמצי ה-sustainability. תודה רבה. אולי נשאל אתכם ככה לקבל איזושהי הצצה לעתיד על שירותים נוספים, חדשניים, שאתם חושבים עליהם בעולם של הפיימנטס והשירותים הפיננסיים. שני. אז כמו שאמרתי, אנחנו מאוד מאמינים בקהילה של הפרילנסרים שלנו, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים לשרת אותם טוב יותר, ולכן אנחנו כל הזמן מסתכלים איזה שירותים אפשר לתת להם כדי להרחיב את הפעילות שלהם, אם זה שירותים ישירות מהפלטפורמה שלנו או דרך פרטנרשיפס, בגלל כל נושא הרגולציה ואזורים שלנו בתור פלטפורמה קשה להיכנס. אז אנחנו כן מסתכלים על אזורים של פנסיות, אנחנו כן מסתכלים על אזורים של ביטוחים, אנחנו גם צריכים מאוד להימנע בצד שלנו מיחסי עובד מעביד, ולכן זה מכניס לנו כל מיני סימני שאלה איפה יכולים להיכנס ואיפה שלא, אבל בהחלט כל תחום ההלוואות והמקדמות זה משהו שהוא מאוד מעניין, ונושא ביטוחים ופנסיות. עמית? בצורה המיידית הייתי אומר כל העולם של stored value ו-money out, אוקיי? בכוונה אני אומר stored value ו-money out ולא בנקאות, כי הדבר שהיוזר רוצה הוא לשלם לספק, אוקיי? וזה עולם אחר מפיימנטס. הרבה מבלבלים או מסתכלים על עולם הפיימנטס ואומרים, אוקיי, אם אתה יכול לקבל, אתה בטח גם יכול to spend, וזה לא ככה הדבר. ובעולמות הספנד ההתנהלות היא שונה לגמרי. היא גם בערוצים אחרים, היא גם תחת הסתכלות רגולטורית שונה, וגם היוזר בעצם באיזשהו state of mind אחר. זאת אומרת, אתה עובר מלנהל את ה-money in שלך ל-overall cash flow. בעצם הסתכלות על תקציב ועל איך מייצרים ROI positive לעסק או לאינדיבידואל, זה לא משנה. ובעצם במקומות האלה, ה-richness של הדאטה, העולמות של הדאטה שיש, זה מוצר פיננסי בסוף. אז אתה לא מוכר הלוואה, אבל אתה נותן הכוונה לאיך היוזר מתנהל בתוך הקש פלו שלו. ואם הוא נכנס לתוך סיזנליטי, אז האם הוא מוכן לסיזנליטי? האם יש לו כסף למלאי? האם הוא יודע לעמוד בהספקות שלו? האם אנחנו יכולים להיכנס לתוך צמתים של פולפילמנט והתעסקות באזורים של שיפינג ופולפילמנט, פתאום נכנסים בהם עלויות אחרות. זאת אומרת, איך אני מתנהל מול הספק שלי, בין אם הספק שלי בנה עבורי את האתר, או מספק לי משהו שאני צריך להפיץ. אחד הדברים היפים זה שגם הספקים נמצאים בוויקס.
כי בסוף אנחנו באקוסיסטם שנוגע בשאיפה בכל הצמתים, אז איך אנחנו יכולים לעשות בתוך האקוסיסטם תנועות יותר מהירות, יותר חכמות, שגם מלוות בהקדמת תשלום, למרות שזה פרוס על גבי תשלומים, כי מצד אחד אתה רוצה להקל על הקש פלואו של אותו מרצ'נט, אבל מצד שני אותו ספק של אינבנטורי, הוא רוצה את הכסף עכשיו, לא פרוס על 12 חודשים. ופה נכנס המקום שבו אנחנו מכירים את אותו יוזר טוב מאוד, ואת המחירות שלו, ואנחנו יודעים להעריך את הסיכון. אז כפלטפורמה אתה נכנס לתוך עולמות קבלת ההחלטות הפיננסיות, ואתה יכול כל הזמן לתמוך ביוזר גרוף שלך. תודה רבה, גוני. אז זה מאוד דומה, אין לנו קיום בלי הדעדים שלנו. אז כל האסטרטגיה משנה, ואז אנחנו הופכים בפלטפורמה ליותר משנה בפרורה, עוזרים להם לצמצם את ההוצאות. ובצורה מאוד דומה, החשבון הדיגיטלי בברזיל וציינתי, איכשהו שק 450 אלף דאגים הצטרפו לשונות. זה לא רק חשבון שבו אנחנו מפקידים את ההכנסה מכל הנסיעה, אלא יכולים ישירות משם גם למלא דלק בתנאים מועדפים. אז החשיבה הזאת היא שאיך לוקחים את הצעד קדימה, איך חוזרים לנהגים למצוא פתרונות וכל מה שקשור ולנהוג על גבי הפלטפורמה, זה המקום שבו אנחנו משקיעים הרבה משאבים בנו. תודה רבה. אני חושב שכמו שהתחלנו, בעולם אתם פעילים, אתם נמצאים שם כבר לא מעט זמן, אני חושב שיש פה מישהו בקהל שלא ישתמש בשירותים שלכם בצורה כזאת או אחרת, אבל מתי אנחנו נראה אתכם פה בישראל יותר? אתם כבר בישראל? כמובן. קודם כל, אנחנו כחברה, המטה שלנו בישראל. אנחנו, העובדים שלנו ישראלים, התרבות שלנו היא פה, אנחנו פועלים, בונים אתרים, בונים עסקים, מגדילים את הנוכחות כל יום, כל הזמן. As we speak, נבנה עוד אתר בישראל כרגע, על גבי Wix. עוד דיזיינר מקבל קומישן על עבודה של בוא תעצב לי אתר ל-Wix. אנחנו מחוברים לשירותי תשלום המקומיים. אני מניח שבתוך השאלה שלך יש ניואנס, שבעצם אתה שואל, האם Wix תהפוך להיות, כמו שאנחנו לצורך העניין בארצות הברית, מנהלים את חיי הלקוח A to Z גם בעולמות הסליקה. אצלנו הבלנס הוא בין אופרציה קלה ככל האפשר. זאת אומרת, אני לא רוצה לעשות החיתום אם אני לא חייב. אני כן אעשה אקטים מאוד עמוקים של הכרת הלקוח ו-KYC, אבל את החיתום בפועל אני לא עושה, אני לא עובד תחת לייסנס שמחייב אותי. ובעצם אנחנו כל הזמן עובדים על סקייל. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לייצר עבור הלקוח את חוויית הלקוח הכי טובה, הכי אדוקה, לנהל את הסיכונים, לנהל את ה-KYC, להכיר את הלקוח, לפתוח עבור כל לקוח באשר הוא כמה שיותר מהשירותים, ומצד שני, לא לייצר משהו שמכביד ומונע ממך לגדול מהר. ביום שהשוק פה יאפשר לנו לפעול באופן דומה, ואנחנו עובדים יחד איתכם, ובכלל, כדי שהדברים האלה יקרו, ואנחנו מאוד מאמינים בשוק, אנחנו לגמרי נעשה את זה. שני. פייבר זו חברה ישראלית, אנחנו גאים להיות חברה ישראלית, כל המטה שגם שלנו יושב פה בארץ, כל ההחלטות נלקחות מפה. אם אני מסתכלת מהיבט התשלומים, אז אנחנו בעצם סולקים בכל העולם, יש לנו פעילות יחסית קטנה בישראל, אנחנו סולקים מיליוני טרנזקציות בעולם, אז אפשר להבין שאנחנו כל היום מקבלים פניות מספקי התשלומים שרוצים לעבוד איתנו ולסלוק עבורנו. אין הרבה שחקנים ישראלים, כמעט אין פה בכלל תחרות מבחינתנו. פרייסינג זה בילינג קוסט, זה משהו שאנחנו מאוד סנסיטיב אליו. אם אנחנו נכניס שחקן ישראלי כסולק שלנו, הוא חייב להיות במחיר שהוא מאוד מאוד תחרותי, חייב להיות לו רידנדנסי כמו שצריך. היום אין את הדבר הזה עבורנו פה בארץ, ואנחנו גם לא נשקיע משאבים לאינטגרציה קטנה עבור חלק קטן מהבונים שלנו. ולכן אנחנו עדיין לא סולקים מקומית בישראל, אנחנו בוחנים את זה כל הזמן. תודה.
השוק הישראלי מאוד חשוב. לאובר יש לנו 115 מיליון נוסעים בחודש, ואנחנו עושים שגם כשהם בישראל, הם יוכלו להזמין נסיעה כמו שרגילים בעולם, ואנחנו רוצים שאנחנו, הישראלים, נוכל להשתמש באובר. אגב, יש לנו נוכחות בישראל, אפשר לפתוח את האפליקציה של אובר ולהזמין נסיעה, ואנחנו משתפים פה פעולה עם נהגי מוניות. אמר לי מישהו הבוקר שהוא הופתע שהוא הצליח להזמין מונית באובר, אז צריך גם להגיד, גם פה בירושלים. אבל בהקשר שלשמו התכנסנו, אני חושבת ששני נגע בנקודה שישראל זה שוק קטן, וכדי אנחנו נוכל להרחיב פה את היצע השירותים הפיננסיים כמו שאנחנו עושים בעולם, אנחנו צריכים את השותפים שלנו. היתרון שלנו כפלטפורמה הוא שאנחנו עושים אינטגרציה עם שחקנים גדולים, עם פינטק לוקליים. אגב, הרבה מאוד חברות פינטק לוקליות גדלו יחד עם אובר, די לוקל, פינטק סטארט-אפ מאורוגוואי, שהיום נסחר בשווי של 8 מיליארד דולר, התרחב באמריקה הלטינית, יד ביד איתנו לכל מדינה שאליה הלכנו. וכדי שזה יהיה מצב גם בישראל, אז הרגולציה שעובדים עליה פה בימינו צריכה להבין שמדובר בשוק קטן, ולאפשר לשותפים שלנו, לשותפי הפינטק, לפעול פה כדי שאנחנו נוכל להסתמך עליהם. תודה רבה. אולי עוד שאלה אחת ככה לסיום. מתוך הניסיון שלכם והמיילד שעברתם, איזה המלצות הייתם נותנים לפלטפורמות וגופים לא פיננסיים ששוקלים להיכנס לתחום הפיימנטס והשירותים הנלווים? אני חושבת, קודם כל צריך להיות מאוד מודרים לכל נושא הרגולציה. אנחנו, בגלל שאנחנו עובדים ב-160 מדינות, אנחנו צריכים להיות כל הזמן ערים שהפעילות שלנו היא באמת בהתאם לחוקי הרגולציה ולא להיות מופתעים בשום מקום, זה דבר אחד. דבר שני שהייתי ממליצה זה לבחור טוב טוב את הפרטנרים שאתם עובדים איתם. פרטנר בפיימנט שהוא לא טוב, יכול להיות הרבה מאוד כסף מיידית, וגם בנזק ההיקפי שהוא עושה אם הוא פוגע בקונברז'ן. ומומחיות בפיימנט, כמו שאתה אמרת, משהו שמפתחים אותו לאורך שנים, לדעת להסתמך על אנשים שמבינים בתחום הזה, יש לזה הרבה ניואנסים, הרבה אזורים שיש להם משמעויות מאוד גדולות לחברה מבחינת הרווניו, אלה שלושת הדברים שהייתי שם עליהם את הדגש. תודה. עמית? לקחתי את כל מה שאמרת, לגמרי. אני הייתי מוסיף, גם בתור סטארט-אפיסט לשעבר, ואחד שעבד בעוד כמה מערכות בישראל, ובעיניי מודל עסקי נכון, בעידן המודרני, ובכלל, אבל עכשיו יותר מתמיד, מגדיר לך, כמה אתה יכול להיות קריאטיבי וכמה אתה יכול לבוא לקראת הלקוח שלך. אם אתה בונה מנועי מוניטיזציה נכונים, אתה יכול לפתוח כל דלת בכל שירות. כשאתה מחפש את האינטרצ'יינג' או את האינטרסט ואתה מנהל סיכונים שכל הזמן צריכים להיות סופר מגודרים, אתה תמיד hold back. אתה כאילו מאוד אחורה. ואז בעצם כסטארט-אפ אתה לא יכול לצמוח עם הלקוחות. אתה מוגבל מאוד בחשיבה. כי אתה כל היום צריך לייצר איזשהו בלנס בין ההכנסות שלך לבין ההוצאות שלך. ואם המודל שלך לא בנוי נכון, אתה תחת איזשהו עוגנים מאוד כבדים. אז אם אתה בוחר את הפרטנרים הנכונים, שנותנים לך איזשהו חלוקת בין עלויות להכנסות, לרווחים, בצורה נכונה. ואם אתה פועל רגולטורית נכון במקום, לא בצורה כבדה, ואתה יכול רגע לשפר את עמדת עלויות שלך סביב האופרציה, אתה יכול לפתוח עם המוחות הקריאטיביים שאני בטוח שיושבים בחדר, מוצרים שהם משני שוק. ברזיל, שדיברת עליו הרי, בברזיל היה המקום הראשון שממש סלקנו בידיים. כי הלכנו למקום הכי קשה. חיפשנו לא לתת עוד פתרון לארצות הברית. זה אבישי, המנכ״ל שלנו, זה בדיוק ה-state of mind שלו. הגענו עם המחשבה של בוא נייצר פתרון לארצות הברית. הוא אמר לנו, לכו תפתרו בעיה אמיתית. איפה יש בעיה אמיתית? בברזיל. וברגע שאתה מבין שאם אתה בנוי נכון, והמודל העסקי שלך הוא נכון, אז אתה יכול להתחיל לייצר חדשנות בתוך שוק שצמא לזה. ואז גם מגיעים הרווחים. זאת אומרת, מה שמת קודם?
את הפתרון של בעיית הלקוח, או את הרווחיות ואת הווליואציה שתגיע בצורה כזאת או אחרת. אז אני הייתי הולך היוזר. תודה רבה, עמית. אז הסיפור של השותפים הוא באמת קריטי. אני אוסיף עוד מילה על החיבור בין הפיימנטס לביזנס. בסוף הפיימנטס נועד כדי לשרת את הביזנס. וזה קריטי, אנשי פיימנטס, צוותי פיימנטס טובים, כל הזמן שואלים אותה את עצמם, למה? ולמה אנחנו עושים מה שאנחנו עושים? אז אמרתי, אצל אובר, כל הזמן אנחנו חוזרים למנטרה של פיימנטס נועד להנגיש את השירות, להנגיש שירותי תחבורה לנוסעים, ולמקסם את אפשרויות ההכנסה לנהגים. אז הקונספט הזה של כל הזמן לחזור לקור של למה אנחנו עושים את זה ואיך הפיימנטס יכול לשרת את הביזנס. תודה רבה. קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לחברי הפאנל, אני נהניתי מאוד, למדתי המון דברים חדשים. ועוד משפט שתיים לפני שנשחרר אתכם. אני חושב שקיבלנו פה תמונה על המקום של פיימנטס ספציפי ובכלל שירותים פיננסיים בכלל בתוך העולמות שלנו, בתוך העולמות תוכן. היינו פה שלוש פלטפורמות מעולמות תוכן שונים, שממש הפיימנטס הפך להיות חלק מתוך התהליך. אנחנו קוראים לזה embedded payments. התשלום הופך להיות חלק מהפעילות העסקית, ובחלק מהמקרים אפילו שקוף לחלוטין. יש מקומות כמו שגוני תיארה, שאתה עולה למונית, אתה אפילו לא צריך, הזמנת את האפליקציה, כל התשלום מבוצע מאחורי הקלעים, אתה אפילו לא צריך להתעסק, לא איפה הכרטיס אשראי, לא צריך לצאת איתו, חלק מתוך התהליך. אני חושב שהפלטפורמות האלה והשירותים שתוארו פה, אני חושב שאנחנו כבר רואים אותם, יותר ויותר פוגשים אותנו בכל מיני עולמות תוכן, הזמנה דרך האפליקציה, כאשר רמי לוי לצורך העניין כבר שמר את הפרטים של הכרטיס אשראי, ואני בסך הכל צריך לעשות אישור, או רק להזדהות בכניסה, וכבר כל התשלום מבוצע מתחילתו עד סופו. אז פיימנט זה עולם אחד, אבל השירותים הפיננסיים בכלל והאמבדד של השירותים האלה, אנחנו נפגוש אותם יותר ויותר בכל העולמות שלנו, הפיננסיים, הביטוחיים, ואני חושב שב-2030, למרות ש-Money 2020 עדיין כנראה יקרה Money 2020 ב-2030, אנחנו נראה אותם הרבה יותר. אז תודה רבה לחברי הפאנל, ותודה רבה לכם שבאתם.